שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בפתיחתו של ספר שמות. בספר הזה מתגלה שמו של הקדוש ברוך הוא. בתחילת פרשת וירא, לכן אמור לבני ישראל, אני השם. וירא אל אברהם ויצחק ויעקב באל שדי, ובמיה שלא נודעתי להם. וגם התגלה שמו של עם ישראל. עם ישראל כעם, זו הפעם הראשונה שהוא מתגלה. אבל אנחנו נעסוק בנקודה אחרת. ובני ישראל פרו וישרצו ויבואו ויעצמו מאוד מאוד. אברהם, יצחק ויעקב, עד שנולדו ילדים, במאמץ כל כך רב, נולד בן אחרי 100 שנה, יצחק. יצחק אחרי שנים מרובות, אשתו נפקדה וילדה 2 בנים. אחד עשיו, אחד יעקב. וליוסף יולד 2 בנים. והנה לפתע פתאום, 6 בקרס אחד, כל אחד מבני ישראל, הגיעו ל-600,000 גברים, זאת אומרת 3 מיליון איש, בתוך 200 שנה, זה גידול אדיר, ולא סתם התורה כותבת, פרו וישרצו וירבו ויעצמו, במאוד מאוד, כוללו הבטחות שיתנו לאבות. אני שואל את השאלה, מדוע בזמן האבות, מאות בשנים, נולדו 2, 3, 4 ילדים. ופה, בבת אחת, פריצה אדירה. ומצד שני, צריכים לשים לב לתופעה הבאה. נוצר כאן חושך נבואי. מרגע שמת יעקב, נשאר יוסף עם החלומות, הוא נפטר, אין חלומות, אין נבואה, אין כלום. מה קרה בכל 210 שנים הללו? איש לא יודע, התורה היא ספר הנבואה, והיא לא מספרת. עד שהגיע משה רבנו. בתקופת החושך הנבואי, באותו זמן בדיוק היה ריבוי עצום של הלידה. האם יש קשר ביניהם? כן. כי בשעה שיש חזון אדיר, אין יכולת לעסוק בביצור האמצעים לביצור החזון. אחרי שהחזון נעלם, אז מגיע התור לביצוע. כשהאבות עסוקים כל הזמן בדיבור עם בורא עולם, העיסוק בילדים לא היה אפשרי. כאשר נוצר חושך נבואי, אז כל המציאות השתנתה לחלוטין. כלומר, מכאן נגזור שכשאדם עסוק בקבלת אור וקבלת שפע, הוא לא יכול כעת לתת. ובשעה שהוא נותן, הוא לא יכול לקבל. אדם לא יכול לתרגם סימולטני, לשמוע ולדבר, רק מעטים, יוצאי דופן. כעת נאמר משהו לגבי לימוד הבקיאות והעיון. כשאדם לומד בבקיאות, או חוזר המשניות בעל פה, באותו רגע כל כולו נתון לקליטה, כל כולו נתון לחזרה, כל כולו נתון להספק. הוא לא יכול באותו רגע להתמסר לעיון. ובשעה שאדם מתמסר לעיון, כלומר להפיק את הגנוז, הוא לא יכול להתקדם. כי הוא ברגע זה כל כולו נתון להפקה. או שאתה מקבל, או שאתה נותן. או שאתה גומה מרחק, או שאתה משקיע. אי אפשר לעשות 2 הפכים אלה בעת ובעונה אחת. וזה מה שקרה כאן. כאשר הסתיימה תקופת הנבואה של החזון, באותו פרק שבין זה לבין נבואת משה, באותו רגע עם ישראל הגיע ל-3 מיליון, מתוכו 600,000 רגלים. שבת שלום.